חידוש העולם שרבי נתן כל הזמן אומר? זה אנחנו. בעזרת השם, זה ממש הנושא שעכשיו אנחנו מגיעים אליו בסיפור. הרבה חוזר על זה. זה הקפצן העיוור. הקפצן העיוור זה סוד חידוש העולם. זה ממש הזה. מה זה חידוש העולם? שכל שנייה הקדוש ברוך הוא מחדש, בורא את כל העולם מחדש. צריך להאמין בזה. כן, וצריך להתחבר עם המקום הזה. וזה הסיפור, זה מה שרבנו אומר. אצל רבנו היה מאוד דבר חזק, הנקודה הזאת. בהלכה למעשה, אני אומר את זה רק בכלליות, ובעזרת השם אני אדבר על זה. שאדם יש לו תפיסה לגבי עצמו. אני כזה. אני, יש לי מידת כעס, או אני עצלן, או אני עייף. וזה, אני כזה. כשככל שאדם יותר מתחבר עם, עם נקודת חידוש העולם, הוא יודע מה זה שייך להגיד שאני כזה. עכשיו הקדוש ברוך הוא בורא את כל העולם מחדש, הכל השפעות חדשות, דרכים חדשות לגמרי. ואם אנחנו זוכים להתחבר עם הנקודה הזאת, אז אנחנו ממש נולדים עכשיו מחדש. מה הקפצן העיוור אמר? הקפצן העיוור אמר, אני זקן מאוד, שזה מצד ההשגה שלו, עתיק יומין, ועדיין לא התחלתי לחיות כלל. מה זה לא התחלתי לחיות כלל? עכשיו החיות החדשה שיורדת עכשיו לעולם, אז אני מתחדש איתה, אני חי ממנה. וזה הכל כל הזמן התחדשות. נסביר את זה בזה. מה שאנחנו מרגישים, שאנחנו, רבנו קורא לזה זקנים בקדושה, זה מצד שאנחנו מסתכלים על חיצוניות העולם. חיצוניות העולם זה מה שהשכל שלנו רואה ומבין. איפה שכולנו נמצאים, זה נקרא חיצוניות העולם. כולנו, רובנו ככולנו נמצאים פה במקום הזה. אבל הצדיקים מלמדים אותנו את ההתחברות עם פנימיות העולם. מה זה פנימיות העולם? זה להתחבר עם הנקודה שהקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע בורא את כל העולם, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל רגע ורגע כל העולם מתחדש בהתחדשות. למה אנחנו לא מחוברים עם הנקודה הזאת? כי אנחנו מחוברים עם נקודת החיצוניות. אנחנו מסתכלים על החיצוניות. מה זה החיצוניות? החיצוניות זה כל חוכמת העולם. הנה, יש אדם, יש לו גיל, עכשיו הוא בן 30, עכשיו הוא בן 30 ודקה, ויש הוא קשור, ה-30 ודקה קשור ל-30, אנחנו מכירים את הבן אדם הזה, האדם הזה מכיר את עצמו. וכל מאורעות העולם, אנחנו אוהבים את החיצוניות של העולם. כשאדם אוהב את האבות של העולם הזה, אז עם מה הוא מתחבר? עם החיצוניות. זה הכל חיצוניות. אז יש עולם של החיצוניות. העולם של הצדיקים זה עולם הפנימיות. זה להתחבר עם הנקודה של הקדוש ברוך הוא, של החיות של השם, המלכות של השם, האמונה בקדוש ברוך הוא. ככל שאדם זוכה לנקות את עצמו מהחיצוניות, הוא זוכה יותר להתחבר עם הפנימיות. ואז, מה הוא מרגיש? יש בשיחות הר"ן, רבנו אומר שהיה לו כאלה התבודדויות, שהוא אומר שרבנו אומר, הייתי יוצא מהיער, מהיערות, הייתי מרגיש כאילו העולם נברא מחדש. זה נקרא להתחבר עם הפנימיות. ככה יהיה גם לעתיד לבוא. אנחנו נראה שכל רגע הקדוש ברוך הוא מחדש את כל הבריאה בחידוש נפלא מאוד. ואז, רבנו אומר שלא טוב להיות זקן. לא זקן זה ולא זקן ולא זקן גם לא זקן די קדושה. אז רבי נתן כותב, אפילו אדם גדול בתורה. אם הוא אומר, הגעתי, עשיתי, אני כבר פה באיזשהו מקום, אז הוא אומר שרבנו לא זה. הדיבור הזה דיבורים מאוד קשים. רבנו דיבר על זה דיבורים מאוד קשים. ורבי נתן מביא את זה על הקפצן העיוור. שרבנו ממש, זה ממש נותן לי ניקה במקום מאוד גבוה לסיטרא אחרא. דבר הזה. למה? כי כל המהות של האדם היהודי זה להתחבר מהחיצוניות לפנימיות. ומה זה התחברות מהחיצוניות לפנימיות? להתחבר כל רגע עם החיות החדשה של הקדוש ברוך הוא. העולם נברא. והקפצן העיוור, זה מה שהוא אומר. מצד אחד, אני זקן מאוד. זה השגות של עתיק יומין. אבל מצד שני, הבן אומר, הקפצן העיוור אומר, ועדיין לא התחלתי לחיות כלל. זאת אומרת, אני מחובר עם החיות החדשה של הבריאה. וידוע בספרים הקדושים שכל סדר תיקון העולם זה שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחדש את כל הבריאה מחדש. שפע חדש, מוחין חדשים, אור חדש, כל שנייה יורד לעולם. אנחנו לא מחוברים עם זה כי אנחנו מחוברים עם החיצוניות. בחיצוניות יש גיל, יש זקנה, יש הכל. בפנימיות, אין, הצדיק שזה יכול להתחבר בפנימיות, אז הוא יכול להגיד, בגיל 70 הוא אומר, אני מרגיש כמו ילד קטן. כן, לפני כמה שנים, הרב ברנן אמר בשיעור, וככל שמתקרבים לרבנו, אנחנו כל שנה נהיים יותר צעירים, אז הוא התחיל לעשות התעמלות, התחיל להראות איך הוא עושה התעמלות. כי זה נקרא, אז ההתחברות עם
התחברות עם פנימיות ההנהגה, עם פנימיות העולם. מה? כל מה שאנחנו מתקרבים לרבנו זה רק בשביל זה. כמה שמתקרבים יותר מזה. כן. אנחנו נוסעים לרבנו, ובעזרת השם, אתה יכול לבוא ביות ג' אדר. ניסע לרבנו ביות ג' אדר, נגיד לרבנו, רבנו, הגענו אליך, אנחנו נהיינו, מיד, איך שהאדם מגיע לציון, הוא צעיר בשנה. אמרתי תיקון הכללי, צעיר בשנתיים. עוד תיקון הכללי, שלוש שנים.